ערב שבת קודש, מסכת בבא קמא דף נ"ח. הגמרא אומרת, בשלב השני של דבריה, בהבנת דברי רב, שיש כזה מושג שנקרא מבריא אחרי. לא מבעיה כשאכלה שמשלמת מה שנהנית, אבל נחבטה. היית אומר, מכיוון שמבריא אחרי, כיוון שבעל השדה הזה הוא בעצם הציל, הפירות האלה הצילו את בהמת החברו, אז ממילא היית אומר, הוא רק מבריא אחרי, אז גם מה שהוא נהנה, הוא לא יצטרך לשלם. אומרת הגמרא, כמה שואלן שזה הוא כן צריך לשלם. אז הגמרא שואלת, ואימא החינמי, אולי באמת הוא... אומרת הגמרא, לא, זה לא אותו דבר. מבריא אחרי מדעתו, הוא אי לא מדעתו. או הסבר נוסף, הגמרא אומרת. מה היסוד של מבריא אחרי? מדוע מבריא אחרי, בפשטות, אדם רואה אריה נכנס לבית של החבר שלו, והוא מבריח אותו. אז הוא עושה ודאי טובה גדולה לבעל הבית. ואנחנו לא, הוא לא יכול לבקש כסף. באמת, למה הוא לא יכול לבקש כסף? אומר רש"י, ומצווה הוא דעבד. ומידי לא לשקל. הוא עושה את זה בשביל המצווה, מכיוון שהוא עושה את זה לשם מצווה, אז לכן הוא לא צריך לשלם. אומר רב שמעון שקופ, זה ברור שזה לא שאני עומד את דעתו, שבגלל שזה מצווה, הוא מוכל ולא רוצה כסף. לא זה הנקודה. אלא שכשאדם עושה מצווה, הוא עושה את זה בין אם הוא ישלם ובין אם הוא לא ישלם. ומכיוון שהוא עושה את זה על דעת זה שבין אם ישלם או לא ישלם, אז בעצם הוא לא הפסיד כלום, כי הרי מראש הוא עושה פעולה ש... הוא, מבחינתו, לא טובת הנאה הכלכלית היא הפקטור המניע. אלא ששאלו תוספות. וזו שאלה יסודית מאוד שהעריכו בה המון המון ראשונים. מתי אני מגדיר? הגמרא אומרת, שאם אדם היה שומר על העדר, הוא בא ארי או זאב לטרוף, הוא צריך לזכור אדם שיגרשם במקלות, ואחר כך ייקח את השכר מבעל הבית. שואלת השאלה, מה זאת אומרת? למה בעל הבית צריך לשלם לו? הרי הוא מבריח ארי. הרי אתה סוחר פועל כדי שהוא יבריח את האריה. נו, למה צריך לשלם על זה? תוספות עונה, שמה שאנחנו אומרים שמבריח ארי לא נוטל שכר, זה רק במקום שלא ברור שיבריח ארי. הוא ירא שמא הארי יבוא. אבל ודאי שבמקום שבו בריא הזקה, שם בוודאי הוא נוטל שכר. ועל פי זה הוא מסביר למה אם שטף נחל את חמורו ואת חמר חברו, את חמור חברו, הוא... יכול לדרוש את שכרו. למה יכול לדרוש את שכרו? מבריח ארי, הוא מבריח את החמור מהמים. אלא במקום שבו זה בריא הזקה, אנחנו לא אומרים את זה. אפשרות שנייה, אומר הרמב"ן, שמתי אנחנו אומרים שמבריח ארי פטור, כשהוא עושה פעולה שבאמת הוא לא צריך לעשות אותה. מכיוון שהוא עשה את זה מדעת עצמו, יש כאן מחילה. אבל במקום שבו מוטל עליו לעשות את זה, כמו השבת אבדה וכדומה, ודאי שלא חייבו אותו להחזיר השבת אבדה על דעת זה שהוא יפסיד כסף. אפשרות נוספת, שכשאדם עושה פעולה לחברו, נניח אני עכשיו מסיע מישהו ממקום למקום, אז הפעולה הזאת היא שוות כסף, כאילו נתתי לו כסף. זה כמו פועל שעושה עבודה שלא מדעתו של בעל הבית, שהוא לוקח מבעל הבית את מה שהוא הענה אותו. אבל זה לא דומה למבריח ארי, כי שם הוא לא עשה עבורו שום דבר חיובי. הוא מנע ממנו נזק, אבל הוא לא הכניס ממון הביתה. במילים אחרות, יש כאן יסוד מאוד גדול. כשאני עושה פעולה, יש הבדל בין פעולה שאני עושה והיא מוסיפה לך כסף, לבין פעולה שאני עושה שמונעת ממך הפסד של כסף. זה נקרא מבריח ארי, וזה נקרא דבר שאתה יכול לברך שלב כסף. המאירי אומר שבהשבת אבדה, וכל מיני מקרים כאלה, שם יש חובה של מצוות השבת אבדה.
אבל מבריח ערים מדובר במקום, במצב, שבו בשום דרך, בשום אופן, לא היה צורך ולא היה אפשר לצוות על האדם לעשות את זה. שלום שלום ושבת שלום.